מדבר איתך. אני לא כל כך מחובר ביום-יום למילים מוזרות כמו קארמה או כל מיני דברים כאלה אזוטריים, כי אני מאמין באלוהים. אבל אני חושב שכן, הייתה איזו קארמה מוזרה שהפגישה דווקא בינינו. ובחור רוסי, ובחור מלטאי. ויצא מזה סלט מוקעים. סלט טוב. וחוץ מזה מזל טוב, יום הולדת. וכיף לראות את הקארמה הזה שהוא עושה. ואני לא חושב שהחיים שלי היו נראים ככה כמו שהם אם לא הייתי מכיר את האישה. אז אמרתי, איש גורלי, כל פעם יש מישהו קאדי, כן, נחת בקריירות, ואני מכל האנשים בארץ הזו נפלתי עליו והוא נפל עליי. לפחות הייתי יותר רזה, אז לפחות אחת והיא אותו. זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד, אבל האמת היא שהוא פוחד, והיא גם כן להיות לבד. אם אין פה פרחים וכינורות דביקים שמנגנים, אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה? אם אין פה פרחים וכינורות דביקים שמנגנים, היא אותה, מה זה משנה, את הרוח שבא לכם, הרגש גם אוהבים.